שוב שלום לכם, אתם איתנו כאן במוסף היומי. אנחנו עם כל מה שקורה, אתם יודעים, בפוליטיקה, ומה שקורה כרגע זה אירוע השקת הרשימה של יש עתיד. כתבנו נדב אלימלך גם הוא נמצא שם. אנחנו מיד נראה דברים. או, הנה, אנחנו רואים קצת מהאולם. מי זה האיש שמדבר? בוא נשמע אותו. לא, זה לא יפה, אגב. ולפני הרבה שנים החלטתי שבא לי לשנות, באנו לשנות, נכון? אתם בדקות הקרובות הולכים לעשות משהו שיהדהד החוצה וחזק. רגע לפני שאני מתחיל, את זה לא ביקשתי. רגע לפני שאני מתחיל, אני רוצה להזמין לבמה שלושה חברים טובים שלי, נטלי, זיו וספיר, תנו להם כפיים! אפשר להוריד, יש עתיד, באתם לשנות? טוב, שם עושים מה שנקרא, מחממים את הקהל, אנחנו נעבור כאשר ראש הממשלה יעלה וידבר. בינתיים, בוא נשמע את הקול שמתנגד למה שראש הממשלה מאוד רוצה, איחוד בתוך גוש השינוי של העבודה ומרץ, ולמה ההתנגדות היא כל כך עזה. אומרים עכשיו שלום ליאיה פינק, מועמד ברשימת העבודה לכנסת, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אנחנו רואים את, אתה יודע, את האירוע הזה של יש עתיד, באמת אולי המפלגה השנייה בארץ, חוץ מהליכוד שיכולה למלא אולם בכל כך הרבה אנשים. אומר יושב ראש המפלגה, מרב מיכאלי, זהבה גלאון, שבונה, תתכנסונה, אחרת יש סיכוי שאתם, מפלגת העבודה, לא תעברו את אחוז החסימה. על מה ההתנגדות העזה? ההתנגדות היא לא הווה, ההתנגדות פשוט היא הרצון להמשיך עם ממשלת השינוי ושנתניהו לא יחזור לשלטון. והיה ניסוי כזה, ובפעם שרצנו ביחד העבודה במרץ, נתניהו קיבל יותר מנדטים והגוש קיבל פחות מנדטים. וכשרצים בנפרד, גם השמאל הציוני יותר חזק, גם הגוש יותר גדול, גם הוא לא מאבדים קולות, גם כל המפלגות עם הסכמי עודפים, חוץ מקמפיין יש עתיד, אין שום סיבה להתאחד. מי שרוצה שנמשיך להחליף את נתניהו, מי שבעד ממשלת השינוי, מי שבעד הערכים של מפלגת העבודה, אין שום סיבה לאיחוד הזה. יש כמה סיבות לאיחוד הזה, מאחר ואנחנו עדיין לא רואים, אנחנו בעצם לא נמצאים בתוך קמפיין אמיתי עדיין, ויכול להיות מצב, אתה לא יכול להוציא את זה מכלל אפשרות, שמרץ או אפילו מפלגת העבודה כן תיפגענה ויכול להיות ולא תעבורנה בסופו של דבר את אחוז החסימה. זה לא בלתי הגיוני לבעליל. אתה יודע, מרב מיכאל לוקחת פה סיכון מאוד מאוד גדול. אני לא קורא למשהו שלא קרה 60 או 70 שנה סיכון מאוד גדול. אני לא קורא למשהו שבאף סקר לא קורה סיכון גדול. אני לא קורא לזה שלפני שנה וחצי קיבלנו 13 מנדטים, ואתה יודע, יותר חשוב אפילו ממספר המנדטים של מפלגת העבודה ומרץ, חשוב גוש השינוי. ולפי סקר שפורסם היום בישראל היום, אם העבודה ומרץ מתאחדים, לנתניהו יש 61. אם העבודה ומרץ רצים בנפרד, אין לו. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שיש עתיד תגדל בעוד מנדט או שניים. אגב, אין לו 61 אם אתם רצים, אין לו 61 אם אתם רצים איתו או לא רצים איתו, כי הוא פוצל את הרשימה המשותפת anyway. אז 61 אין לו. או שאתה אומר לי, הוא סתם מדבר על כך שהוא פוסל. לא, לנתניהו לפי סקר ישראל היום, שפורסם היום. אתה מדבר על נתניהו, חשבתי שאתה מדבר על לפיד. נתניהו, לא, אני מדבר על נתניהו, לפי סקר שישראל היום שפורסם היום, אם העבודה ומרץ רצים ביחד, זה מחזק אותו. אז חוץ מקמפיין יש עתיד, הוכח בכל מקום אפשרי, שגודל המפלגה לא חשוב, חשוב גודל הגוש, וכשרצים בנפרד, גודל הגוש יותר גדול, ולכן כל מי שרוצה בהמשך שלטונו של יאיר לפיד, כל מי שרוצה בהמשך אי שלטונו של נתניהו, צריך להתנגד לאיחוד הזה, זה פשוט קמפיין מיותר, ואת האמת, הוא גם לא מעניין הרבה אנשים, חוץ מקצת את התקשורת ואותנו, את הישראלים עצמם, מעניין יוקר המחיה, מעניין כפייה דתית, כן. מעניין הנושאים של החיים עצמם, ואתה יודע, האיחוד הזה הוא רע גם לגוש, ואני חושב שהוא גם רע למי שמאמין בערכי תנועת העבודה. אם כך, אתה יכול להעריך כמה מנדטים תקבל מפלגת העבודה ביום הבחירות? אנחנו נעשה את המקסימום, אני לא יודע, לפי הסקר היום של ישראל היום יש 7.
אנחנו נעבוד מאוד מאוד קשה. בשאר הסקרים יש 5 ו-6, יאיה, נתפסת על הסקר הזה כאילו זה תורה מסיני, אתה יודע, זה סקר אחד. הממוצע הוא באזור 6 אולי, אולי אפילו קצת פחות או קצת יותר, וכרגע הבחירות הן בעוד 1.5 חודש. אנחנו רוצים לבוא ולהגיד לא רק לא ביבי וכן לפיד, אלא אנחנו רוצים לבוא ולהגיד שהחיים כאן יקרים מדי, שאנחנו רוצים לטפל בנושאים עצמם. אני כציוני דתי רוצה לנסות ולהביא בשורה של כן ליהדות ולא לכפייה הדתית. זה מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, ואם מישהו רוצה גם בהמשך של שלטונו של לפיד, אבל גם שתנועת העבודה והרכב מפלגת העבודה יהיו בקואליציה הבאה ויהיו בממשלה הבאה, אז הוא מקבל את שני הדברים האלה ביחד, בפסק של אמת, בראשותה של מרב מיכאל. טוב, נחיה ונראה. יאיה פינק, מועמד ברשימת מפלגת העבודה לכנסת, תזכיר לנו איזה מספר? סיימתי 6 בפריימריז, וזה 7 ברשימה הכללית. אז לא בכדי אתה נתפס. אתה מבין. לא בכדי אתה נתפס, אז בטח, בדיוק, בוודאי שאני מבין. יאיה פינק, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. חשוב לבחור את הסקר שאתה אוהב, והסקר שמכניס אותך גם, כי משתלם בסוף. כדאי לדבר על הסקר הזה. חברים, בזמן שאנחנו שוחחנו עם יאיה פינק, קורה משהו שאי אפשר לתאר אותו אחרת, חוץ מאיזשהו איחוד חברים, כולל איזשהו ספוט. בוא נשמע קצת, תראו מה קורה שם ביש עתיד. הפעלה... כן. מדובר, כן, בראשי המדינה. יפה, זה נקרא One Day. יש עתיד, מההתחלה ועד הסוף, אתם באתם לשנות, אנחנו באנו לשנות, בואו נקרא פה את התקרה. One Day, יאי. חיבוק ענק. כן. כן, זה מה שקורה שם. אגב, היו דברים יותר משונים מקודם. נדב אלימלך, אתה נמצא שם ועושה את התנועות. שלום נדב. כן. נדב איתנו? טוב, בוא נראה את התמונות בינתיים, בוא נראה את הריקוד הזה. כן. זה מה שקורה עכשיו. כן. אבל זה החלק האומנותי של יש עתיד. נדב, אתה גם עושה עם הידיים? הפעלה של הקהל, לפני שהם יפעילו את הציבור ב-1 בנובמבר, להגיע לקלפי, אז הם מנסים להפעיל אותו עוד לפני כן. אני מקווה שאתם רואים את התמונות. הפעלה אומנותית, גם חברי הרשימה, גם רעיית ראש הממשלה, לי לפיד. נדב, אתה גם עושה את התנועות? אני רוצה לדעת. יניר, אתה מצטרף באולפן? אני פחות, אבל אני חשבתי שבאולפן זה יהיה מאוד נחמד אם תצטרפו לתנועות. בוודאי, אנחנו עושים את זה כל זמן שלא רואים אותנו. זה ממש נראה כמו חימום לקראת מופע מרכזי, אבל צריך להגיד את האמת, ראש הממשלה מאחר, כי הוא היה צריך לעלות ב7:15 בערך לדבר, וזה לא ממש קורה. גם הצגת הרשימה לא ממש קורית בשלב הזה. הנה יושב ראש הכנסת, אם אתה היית נדב. כל צמרת המדינה מצד יש עתיד. כן. טוב, זה מה שקורה שם. כן. למי שמצטרף אלינו עכשיו, מה שאתם רואים על המסך זה את קמפיין ההשקה של יש עתיד, שנראה בעיקר כמו הפעלה המונית, אם תרצו כול עולם של יש עתיד. כן. שמענו מקודם מנדב שהרשימה של יש עתיד נותרת כמו שהיא. אין שינויים לא בצמרת ולא בהמשך הרשימה, פרט באמת לכניסה של מיכל שיר לתוך האירוע. בואו נראה האם ההפעלה החברתית הזאת תסתיים וראש הממשלה יעלה לדבר. יש סיכוי כזה, אנחנו מחכים לו. כן, אנשים מה שחיממו אותם עכשיו, בקטע טוב כמובן. ובואו נראה אם זה הולך לקרות בקרוב, בואו נשמע. נדב אלימלך, האם אתה שומע אותנו? כן, אני שומע אתכם עכשיו. אז המופע האומנותי, יניר, כמו שראית, ואני מאוד מקווה שהצטרפת אליו מאחורי
תמונות באולפן. הוא הסתיים ועכשיו קטע חוהה. זה ממש אנשי יש עתיד, לא הביאו הנחיה מבחוץ, אלו יועצים, יועצת ראש הממשלה לניו מדיה, יועץ אחר, הם כרגע מנחים את האירוע הזה. מיד אנחנו נראה את אנשי... של שר התיירות, כן, נכון מאוד. הם יציגו את הרשימה, ומאחר כך, אחרי כ-20 דקות בערך, צפוי להיות נאומו של ראש הממשלה. נמצא איתי יובל קרני שלנו, ידיעות אחרונות, ערוץ הכנסת. הוא גם צפה ברשימה, רשימת יש עתיד שמציגים כאן. יובל, שלום. אהלן, ערב טוב לכם. מה, כשאתה שומע את הרשימה הזאת, אתה רואה את הרשימה, שינויים באמת הקוסמטים שנעשו בה, יש עתיד עם הסלוגן באנו לשנות, ממשיכים לשנות, יצליחו לשנות? קודם כל צריך לומר שלא כל כך, אין פה כל כך שינוי גדול. מדובר פה בעיקר בקופי-פייסט של אותה רשימה, למעט שניים, שלושה ח"כים שפרשו מיוזמתם. צריך לומר שליאיר לפיד יש צרות של עשירים, כלומר, יש לו על פי הסקרים הרבה יותר מקומות מח"כים מכהנים, והוא יכול כמובן למלא את הרשימה במועמדים חדשים. אבל פה גם זאת הבעיה. יאיר לפיד לא הצליח להביא שחקני רכש בכירים, מוכרים. הוא כמובן רצה את גדי אייזנקוט ברשימה, הוא רצה להביא שחקנים חדשים משמעותיים, שמות חדשים, הוא לא הצליח, ולמעשה הוא מילא את הרשימה בפעילי יש עתיד ותיקים של השנים האחרונות, אנשים שיכול לסמוך עליהם, נאמנים מאוד, מוכרים בקהילה של, בקהילה הפוליטית של יש עתיד. אבל צריך לומר, בסוף זה כמעט אותו דבר מאותו דבר. יש רשימה, הוא שכפל אותה, עשה לקופי פייסט, הוסיף עוד מועמדים מתוך המפלגה עצמה. מבחינת לפיד כמובן, הוא יכול כמובן לפרגן לאנשים שעברו איתו בשנים האחרונות ולתת להם מקום בכנסת. מצד שני, בשורה גדולה אין כאן. ארבע נשים בעשירייה הראשונה, אנחנו תמיד שומעים את אנשי יש עתיד מדברים על הנשים בליכוד, כאן יכולים להתגאות במספר הנשים. קודם כל, יאיר לפיד אמר שתמיד היחס בין גברים לנשים יהיה 40-60, כלומר לפחות 40% נשים. גם צריך לומר, במקום השני ברשימה באופן עקבי הוא שם אישה כרגיל. הפעם זאת כמובן אורנה ברביבאי, שאתה גם בפעם הקודמת, האישה הבחירה של יש עתיד, אורנה ברביבאי, ויש עוד כמובן נשים נוספות ברשימה. מהבחינה הזאת, יש עתיד היא בהחלט בשורה לעומת מפלגות אחרות. כן, יניר, כמו שאתה יכול לראות, מציגים כבר עכשיו את הרשימה. בשעה טובה ומוצלחת, אני יכול להגיד לך. מתחילים מהמקום ה-36. כן, מתחילים מהמקום ה-36, מאוד אופטימיים ביש עתיד, לנסות להגיע למקומות הללו, אולי במסגרת החוק הנורווגי, אתה יודע. אז מציגים את הרשימה שלהם, 136. אנחנו עדיין לא מכירים את האנשים סביב המקומות הללו, אנחנו מכירים אותם סביב המקום ה-25, 24, חברי כנסת. אתה לא מכיר את מיכל סלווני קבביה? בחיית, נדב. מצופה ממך להכיר. תשים ל... כן, יניר, כמו שיובל וגם אנחנו ציינו קודם לכן, אין כאן דמויות חדשות. חסרים, צריך לומר, אם אנחנו מסתכלים על הסקטורים בחברה הישראלית, חסרים כאן, אתה יודע, מהמגזר האתיופי, מהעדה האתיופי, גם ערבים. המועמד הערבי, שוקו, מוחמד, הוא למעשה... שוקו. הוא במקום ה-29, רחוק מאוד. שוקו, אמרת. שוקו, זה היה הכינוי שלו. בטח. כן, אם ייכנס הכנסת, תזכור את זה. שוקו, זה היה הכינוי. אדם אלי מלך. אז הוא במקום ה-29, זה רחוק מאוד. היית מצפה במפלגה שרוצה להיות מפלגת שלטון, למרות שהיא עכשיו גם מפלגת שלטון, להציב מועמדים אתה יודע, מהמגזרים השונים בחברה הישראלית במקומות ריאליים. טוב, תענה לך שם בלפידוויזיון הזה עם המועמדים ומדינות שאף אחד לא מכיר, ונהיה איתך בקשר בהמשך. נדב אלימלך, תודה רבה לך בשלב זה, תמשיך לעשות חיים שם, תודה. 24, נאור. תודה לך. טוב, הוא נעלם ככה, מה שנקרא. לקראת סיום, אנחנו רוצים לדבר איתכם עם כל הכבוד למה שקורה עכשיו, למה שקרה לפני 2000 שנה. כי היום נמצא, או הוחזר יותר נכון, מטבע בין 2000 שנה של רבע שקל. זה הדבר הזה שאתם רואים. הוא הוחזר ארצה מארצות הברית, ומדובר במטבע נדיר ביותר, רביעי מסוגו בעולם כולו, שנגנב לפני 20 שנה כאן אצלנו בעמק האלה, והיום הוא שב הביתה. אנחנו אומרים שלום לאמיר גנור, הוא מנהל היחידה למניעת שוד ברשות העתיקות. שלום. ערב טוב. טוב, אמיר, אז תספר לנו את דרכו של המטבע, מימי ימימה, דרך מנהטן וחזרה לארץ. בשנת 2002, רשות העתיקות גילתה שהיה שוד עתיקות באזור עמק האלה.
אנחנו ניסינו לתפוס את החוליה ולא צלח. כמה חודשים לאחר מכן הצלחנו לתפוס את החוליה של כמה שודדי עתיקות פלסטינים מדרום הר חברון, באתר אחר. במהלך החקירה הם סיפרו לנו שהם מצאו כמה חודשים לפני מטבע נדיר, והמטבע הזה נמכר. ככה התוודענו בפעם הראשונה לנוכחותו של מטבע רבע שקל, שזה אכן מטבע נדיר ביותר שיש עד באותו שלב, היה רק אחד כזה מוכר בעולם במוזיאון הבריטי. ניסינו ברשות העתיקות לתפוס את המטבע, לסכל את המחירה שלו, אבל לצערנו המטבע נמכר לנו מתחת לרדאר, והוברח בדרכים הכלכלות לחול. על מנת שלא נפסיד אותו, אנחנו פרסמנו מה שנקרא התראה אדומה לכך שהמטבע הזה נגנב במדינת ישראל. פרסמנו גם בעיתונות והזהרנו את כל סוחרי העתיקות המקומיים לא לנסוק ולא לקנות את המטבע. וכך חלפו השנים. בשנת 2017 הגיע לנו מידע מודיעיני שהמטבע צץ לפתע במחירה פומבית בארצות הברית. הפעלנו את הקשרים שלנו ואת העמיקים שלנו עם משרד ההומלנד סקיוריטי בארצות הברית, והם אכן שלחו סוכן למחירה פומבית. במהלך המחירה, כאשר המטבע הוצג בחדר, אותו סוכן קם כמו בסרטים, שלף תעודה, אמר שלום, המטבע הזה מוחרם כי יש חשד שנגנב מישראל, ולמעשה כך החלה חקירה שנמשכה עד אתמול בלילה. בסופו של דבר קיבלנו לידינו בחזרה את המטבע למדינת ישראל. יפה. ועכשיו כשהוא מגיע אלינו, הסיפור שלו הוא בעצם סיפור של עצמאות יהודית, או ניסיון אחרון לעצמאות יהודית לפני ההגליה הגדולה מארץ ישראל לפני 2000 שנה. אכן כך. המטבעות של המרד הגדול הם מטבעות מאוד מאוד נדירים, ולמעשה היהודים השתמשו בקביעת מטבעות כסף כאקט של מרידה או התרסה כנגד השלטון הרומי ששלט באותה עת בארץ, והטביעו מטבעות החל מהשנה הראשונה עד השנה החמישית, כאשר הסלוגן על רוב המטבעות היה לחירות ירושלים, קריאה לגאולה, לחירות, אקט של התרסה, כי רק לשלטון הרומי היה מותר בעצם להטביע מטבעות כסף באישור הקיסר. היהודים לקחו מטבעות כסף רומים, מחקו את המטבע באמצעות דפיקה או ריקוע, והטביעו עליו ברושמה את המטבעות היהודים עם הכתב העברי של תקופת בית המקדש הראשון עליו, עם סימנים יהודים כמו רימונים, כמו גביע, ובעצם השתמשו בזה כחלק מעידוד הציבור במרד. מהמטבעות האלה לא שרדו הרבה. יש לנו מהמטבע רבע שקל, כיום אנחנו יודעים שיש רק 4 בעולם. לצערנו אחד במוזיאון הבריטי, אחד נמצא אצלנו כרגע, ועוד 2 מסתובבים בשווקי העתיקות בעולם. אנחנו גם אותם ננסה לתפוס בקרוב. אם היינו מוצאים את המטבע הזה באתרו, חשיבות הארכיאולוגיות שאתה נעדרת. יפה, שב הביתה. המטבע יוצג במוזיאון ישראל, כמובן כאן בירושלים. המטבע יוצג בקריה הלאומית לארכיאולוגיה של רשות העתיקות, בקריית המוזיאונים, עם עוד אוצרות המדינה של רשות העתיקות. בסדר, זה ליד מוזיאון ישראל, הכל בסדר. נכון. אמיר גנור, מנהל היחידה למניעת שוד ברשות העתיקות, תודה רבה לך. תודה וערב טוב. ערב טוב, והנה אנחנו שווים, לא נניח לכם, כי רשימת יש עתיד ממש מסיימת עכשיו להציג את כל חבריה. ונדב אלימלך, האם אתה איתנו? כמובן שהוא לא איתנו. בואו נראה רגע את מה שקורה על המסך. אז זאת אורנה ברביבאי, מספר 2 ברשימה. ומי שצריך לעלות עכשיו, זה כבר אין מה לעשות. זה מספר 1. יושב ראש המפלגה, ראש הממשלה. בואו נשמע. מספר אחד שלנו. זה קורה. אתם מוכנים לקבל אותו? נראה לי שכן. הגיע ראש עת. ראש ממשלת ישראל, יאיר לפיד! בבעיית ראש הממשלה כמובן, ליאיר לפיד. לפיד עובר, מחבק את הסירייה הראשונה. חלקם רצים איתו כבר 10 שנים. נמצא, עכשיו הוא ילך אל הפודיום. בוא נשמע קצת מדבריו.
של ראש הממשלה. שלום לכם! מפלגת השלטון הישראלית. הוכחנו שאנחנו יודעים להביא לקלפיות מאות אלפי אנשים, והוכחנו שאנחנו יודעים לנצח בחירות ולהקים ממשלה ולהוביל מדינה. אז אלה הדברים של ראש הממשלה יאיר לפיד, פותח עם המובן מאליו, אומר זאת מפלגת השלטון כמובן, בקונסטלציה הנוכחית כמובן. אלא כמה אנשים עומדים מאחוריהם ומאחורי המפלגה הזו. כן, לפיד צפו לדבר בנאומו, נעשה לכם ספוילר קטן, גם על ענייני השעה כמובן, לימודי הליבה בחברה החרדית ועוד דברים כהנה וכהנה בנושאים הביטחוניים, וכמובן גם ענייני דת ומדינה, שזה האלקטורט של יש עתיד. וכן, טוב, אנחנו רוצים להימנע, מתעמולת בחירות, אז נתן לכם קצת האווירה של מה שקורה ביש עתיד. נראה לי שהבנתם את הקונספט באופן כללי, וזו גם העת שלנו להיפרד מכם כאן, במוסף היומי. אתם יכולים לעקוב אחרינו כל העת, בכל הרשתות החברתיות שלנו. אנחנו בכל מקום, אנחנו בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם, בטלגרם, איפה שרק תחפצו. ממחר, יומיים, עם דיווחים חיים מרואי סגירת הרשימות, זה הכל, זה כבר מתחיל מחר ויסתיים בחמישי בחצות, כידוע לכם. אם אתם רוצים לדעת מה קורה באמת, בואו לכאן לערוץ כנסת. בינתיים נגיד לכם ערב טוב, להתראות.